עכשיו לתופעה עצובה מאוד, לנו נחשפים לא מעט, יותר מ-200 אלף ילדים במערכת החינוך סובלים מאלרגיות שונות למזון, 40 אלף מהישראלים נמצאים בסכנת חיים, חלב, ביצים, בוטנים, אגוזים ודגים, הן המזונות שעלולים לגרום לאלרגיה, 4% מהפעוטות, 2% מהילדים סובלים מאלרגיה למזון, חלקם אף סובלים מאלרגיות קשות שעלולות להביא למותם. בגנים ובמעונות מודעים לסכנות ובניסיון להתמודד בזהירות עם אותם ילדים, בוחרים לבודד אותם, במקום שישבו בארוחות הצהריים עם שאר הילדים, הם יושבים בצד לבד. הנה תמונה שפורסמה היום בידיעות אחרונות, מתארת את המצב הקשה והכואב, חגיגת יום הולדת וילדה אחת אלרגית יושבת לבד בצד. אנחנו רוצים לומר שלום לאלמוג מוסקוביץ', אבא לילד אלרגי לחלב. שלום, ערב טוב. בוא תאר לי במשפט שניים כמה שאפשר את המורכבות של לגדל ילד שהוא אלרגי. תראה, אני רוצה דווקא להתחיל רגע בתמונה שעכשיו ראינו כאן במסך. בתור אבא באמת לשני ילדים, לראות את הדבר הזה, כל פעם שאני רואה את זה, וראיתי זה הרבה פעמים בימים האחרונים, הדבר הזה פשוט מזעזע, ואין מילים לתופעה הזאת. הילד שלך חווה את התופעה? הילד שלי כרגע נמצא במסגרת, תראה, גם, נדבר רגע באופן כללי, גם התמונה שראינו, הילדה, נמצאת במסגרת בעצם, שהיא מסגרת שהיא אמורה להיות מסגרת תומכת. כן. צריך לומר, התמונה משקפת מצב שבו מגנים עליה. נכון. המסגרת הזאת, בעצם קודם כל, כמובן, לפי חוק אסור להפלות ילדים במסגרות החינוך על רקע רפואי. כן. ומעבר בעצם להגנה הפיזית שהם מנסים לתת לילדים ונותנים אותם ועושים את זה טוב, צריך להבין שיש פה גם ממד של להגן עליהם מבחינה נפשית, מבחינה רגשית. אז אני מניח שיש פה פגיעה רגשית מאוד קשה, אז מה הפתרון הראוי? תראה, בסוף צריך להבין שהשאלה היא גם איזה מסר אנחנו רוצים לתת לילד. האם מסר שעכשיו מישהו חריג, אנחנו שמים אותו בצד ואנחנו מנדים אותו, או מישהו חריג יכול עדיין להיות חלק מאיתנו, להיכנס לכלל ולחברה, באמת משהו שאנחנו נצמח איתה החוצה. גם אם זה כולל סיכון חיים שלו? בדיוק, למה? כי יש פתרונות חלופיים. לדוגמה, הסייעת יכלה לשבת בעצם ליד הילד על השולחן, להפריד בעצם בין המנות המסכנות חיים לבין המנות שהוא יכול לאכול. יכלו להשיב את הילדה בראש השולחן, לעשות לה אפילו כמו איזה כבוד כזה. תשב ובעצם תהיה רחוקה מהמנות. או הדבר הכי פשוט, יכלו להביא מנות פרווה, הרי בסוף בשורה התחתונה. כן. מה יותר חשוב, הוגה חלבית או הנפש של ילד? בסוף. של ילד בן 3. כן. אני חייב לומר, לציין שבמסגרת שבה הילדים שלי גדלים ולומדים, יש ילדים אלרגיים, ושם באמת הוחלט פשוט לא להביא את המוצרים הללו לבית הספר, למסיבות, להכנות, פשוט הוחלט על ידי ההורים כאחריות כוללת, וזה בהחלט פותר. למזלנו כרגע הסביבה באמת קצת יותר מוכנה, אבל כמובן יש עוד עבודה להמשיך. אלמוג, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה.